פקולטטיבית שאני נותן בשביל כל שיעור ושיעור, שם אני, החל מהשיעור הזה, מפנה לתרגומים לאנגלית. אז מי שלא מרגיש נוח עם התרגומים העבריים, מוזמן לבדוק בביבליוגרפיה הפקולטטיבית את מראה המקום, את מראה המקום שיפנה אותו בדיוק לתרגום האנגלי. אוקיי? זה דבר חשוב מאוד, כי השפה לא צריכה להיות מכשול לאף אחד. אני אעלה עוד היום, אני מקווה, את המשך הטקסטים, לפחות בכל הנוגע לשני הטקסטים הבאים, הקשורים לספרות הלטינית. היום אנחנו עדיין ביוון, אבל כמובן לא ביוון, לא ביוון של הומרוס, ביוון של המאה החמישית לפני הספירה, מסביב ל-425. אין לנו ודאות לגבי התאריך המדויק שבו הוצגה הטרגדיה אדיפוס, מלך בפעם הראשונה, אבל זה כמובן בשנות ה-20 של המאה החמישית לפני הספירה, מסביב ל-425. אני אציג בפניכם ראשית כל את מבנה הקורס, בתקווה שנגיע לסוף. אם לא, הרווחתם קצת מנוחה, אפילו אם תפסידו ידע. נקודה ראשונה, מבנה. המבנה, זה קטן אולי. שם, בבקשה, השורה האחרונה, אתם קוראים או זה קטן מדי? אוקיי, אז אני אכתוב את זה באותיות גדולות יותר. מבנה. עכשיו, המבנה הוא חשוב מאוד, משום שזה מבנה שהוא מאוד מאפיין את הסוגה הספרותית המיוחדת הזאת, הטרגדיה. בעצם אנחנו נלמד דרך המבנה כיצד אדיפוס מלך מייצג את הסוגה שבה המחזה משתלב. הנקודה השנייה תוקדש לשאלת החטא. אתם בטח שמעתם על העובדה שבכל טרגדיה בעצם כל האסונות שפוקדים את הגיבור הטרגי נובעים בדרך כלל מאיזשהו חטא קדמוני, שלא חייב להיות אגב החטא של הגיבור, זה גם יכול להיות החטא של אביו, של סבו ואפילו של סבא רבא שלו, כן? אחר כך נגיע ל... בעיה של הגורליות, שהיא בעיה מרכזית בכל טרגדיה. הגורליות שאקדיש לה את החלק השלישי, העניין של הגורליות, וכיצד היא בעצם משולבת, כאילו מורכבת משני חלקים, גורליות אלוהית וגורליות אנושית. בניגוד למה שקורה למשל אצל קודמו, של סופוקלס. האיסקילוס, אנחנו רואים במקרה של אדיפוס כיצד האדם יכול להיות שותף בכללה או בגורליות הפוקדת אותו. הנקודה הרביעית תהיה קשורה לעניין תהפוכות הגורל. אולי הטרגדיה הזאת מדגימה ביתר שאת את העובדה שהאדם יכול בן רגע להפוך ממציל העיר לגורם מטמא שצריך להתפטר ממנו. הירידה משיא הגדולה לשפל המדרגה. אחר כך אני רוצה לדון בעניין האורקלים,
האורקלים הן בעצם הנבואות של האל אפולון אל הנבואה ביוון העתיקה. נקודה חשובה, היצירה הזאת שמה דגש מיוחד על כל הקשור בנבואות האמביוולנטיות של האל אפולון, שאומנם מגלה את הגורל לבני התמותה, אבל תמיד בדרכים מאוד עקיפות, כך שהאדם אינו מבין את המסר שהאל מעביר לו. אחר כך, אם נגיע כמובן לנקודה הזאת, אני רוצה לשאול את השאלה, האם אפשר להתייחס לאדיפוס מלך כאל מותחן, במובן המודרני של המילה, סרילה. האם זה מותחן? יש בעצם דמיון מסוים בין סוגת המותחן לבין אדיפוס מלך, אבל אני מקווה להציג לכם את התיאוריה שלי שזה לא בדיוק מותחן, חסר בכדי שזה יהיה מותחן, חסר איזשהו אלמנט. אבל נגיע לזה. הנקודה השביעית, אני מאוד יומרני, אני חושב שאני אגיע לנקודה השביעית, אבל יכול להיות שלא, אבל אני לפחות מציע את זה למחשבה שלכם, השאלה של ההכרה. הכרה במובן היווני. כן, כן, כן. ההכרה היא בעצם מונח אריסטוטלי שמציין את הרגע שבו הדמויות הפועלות מגלות איזשהו היבט חשוב, הקשור בדרך כלל לזהות דמות אחרת או אפילו לזהות של עצמם. אדיפוס בעצם במהלך המחזה מגלה איזשהו היבט חשוב מאוד בביוגרפיה שלו, ובעצם ההתפכחות הזאת נקראת הכרה על ידי התיאורטיקן הגדול של הטרגדיה היוונית, אריסטו, שחי 100 שנה לאחר מכן, במאה הרביעית לפני הספירה. ואם נגיע עד הסוף, אני רוצה לדבר על פוליטיקה ועל סוגיית הטירן. הטירן, משום שביוונית היצירה הזאת אינה נקראת אדיפוס מלך, אינה נקראת אדיפוס רקס, אינה נקראת אדיפוס דה קינג, היא נקראת אדיפוס טירנוס. וטירנוס ביוונית זה כמובן הטירן, והסוגיה של הרודנות היא חשובה מאוד, אולי לא מספיק דיברו על זה, אבל אדיפוס הוא בסופו של דבר טירן יותר מאשר הוא מלך. הוא לא מלך טוב, הוא טירן בגבול הרשעות. יכול להיות שבכלל לא נגיע לזה, אבל אני לפחות תכננתי לדבר על זה. כפי שעשינו בפעם הקודמת, בין כל אחת מהתחנות אני מזמין אתכם להעלות שאלות אם יהיה צורך בכך. שאלות כמובן חיוניות, לא שאלות דיסקורסיביות או אקסקורסיביות, אלא שאלות שבעצם תעזורנה לכם להבין יותר טוב את היצירה הזאת. עכשיו, כשאני מדבר על המבנה, הדבר הראשון שהוא מאוד חשוב לזכור, הוא שטרגדיה יוונית היא דומה מאוד לאופרה של העידן החדש. האופרה כפי שאנחנו מכירים אותה מאז סוף המאה ה-18. משום שרואים בכל טרגדיה יוונית שזירה של קטעים מוסיקליים, האריות במונח המוזיקולוגי, וקטעים מדוקלמים, לא מושרים אלא מדוקלמים. אז זה דבר שצריך לזכור. הקטעים המושרים בעצם מושרים על ידי מקהלה, והמקהלה במקרה הזה מורכבת מזקני טבי, העיר שבה מתרחשת העלילה, בעוד שהקטעים המדוקלמים, המדוברים אם תרצו, מתנהלים
בין הדמויות הפועלות שבמקרה של אדיפוס מלך מוגבלות לשלוש. יש שלוש דמויות הראויות לשם. אדיפוס כמובן, טירסיאס ויוקסטה. קריאון אינו דמות מספיק חשובה בעלילה, הוא לא מספיק אינסטרומנטלי. טירסיאס, הנביא, הרבה יותר חשוב מקריאון, ואל תחשבו שהשליח שבא מקורינטוס, או שרואה דמויות של ממש, אף על פי שהחשיבות שלהן בעלילה חשובה ביותר, חוסר השוויון שאפיין את החברה היוונית העתיקה, שולל מהדמויות החשובות האלה את הזכות להגיע למעמד של דמויות. משום שהרועה הוא עבד, וכמו השליח שנשלח מקורינטוס, שתי הדמויות האלה אינן יכולות להתיימר להיות דמויות. הן סתם כלים במנגנון של התקדמות העלילה. לכן הקטעים המדוקלמים מתנהלים בין שלוש דמויות מרכזיות, הדמויות ממש, אודיפוס, יוקסטה וטירסיאס, הנביא העיוור שיודע את הכל, ודמויות זוטרות יחסית, קריאון, שמתפרש כיריב פוטנציאלי של אודיפוס, ושני העבדים, אחד הרועה ואחד השליח מקורינטוס. עכשיו, חשוב מאוד להיות מודע בהתחלפות הזאת, בחילופים, בשזירה בין הקטעים המושרים לבין הקטעים המדוקלמים. אני אריץ בפניכם את השזירה הזאת, ותראו בעצם כל פרט חשוב בשזירה הזאת בין הקטעים המוסיקליים המושרים על ידי המקהלה לבין הקטעים המדוקלמים. אפשר למחוק את זה? כי אין לי מקום הרבה על הלוח הזאת. אוקיי. אז ראשית כל צריך בעצם לפתוח במחזה. לשם כך, המחזה פותח בפרולוגוס. פרולוגוס הוא בעצם מבוא. מבוא מדוקלם, כן? בינתיים המקהלה אינה מופיעה. הפרולוגוס הזה משתרע משורה אחת עד שורה 150. זהירות, בכמה מהתרגומים החישוב לא בדיוק עונה לחישוב של התרגום לעברית על ידי אהרון שבתאי, וזה משום שיש כמה מהדורות של אודיפוס מלך ביוונית העתיקה, ולכן לפעמים התרגומים מסתמכים על מהדורות אחרות. אבל ההבדל הוא לא עולה על שלוש שורות. אז תראו, בעצם שאם אני נותן מספר כזה, זה יכול להיות קצת יותר, קצת פחות, לא יותר מ הפרש של שתי או שלוש שורות. זה לא נורא. בעצם מציגים את הבעיה. אחר כך פתאום בא המקהלה. המקהלה באה במסגרת מה שנקרא פרודוס ביוונית. פרודוס זה בעצם מילה הקשורה לשיר, למוסיקה, כן? פרודוס. המקהלה מגיעה, וצריך לציין את העובדה שהמקהלה אינה מוסיפה דבר לעלילה. המקהלה באה רק כדי לפרש את העלילה, כדי לתת את תשומת ליבה למה שקורה. המקהלה היא בעצם מעמד שיכול לשמש מתווך בין הצופים לבין הדמויות הפועלות. אני אחזור על זה. הפרודוס קצר יחסית, הוא משתרע עד השורה 215. אתם רואים, זה בסדר או שזה קטן מדי?
שם. רואים? אוקיי. מ-151 עד 215. אחר כך מתחילים האפיזודות. אפיזודה ראשונה, אפיסודיון בעצם ביוונית, אפיסודיון זה בעצם מה שבא אחרי השיר. אחרי השיר הראשון של המקהלה, האפיסודיון הראשון הוא בעצם הדו-שיח בין אוידיפוס לטירסיאס, הנביא, שבעצם מגלה כבר מלכתחילה את הכל לאוידיפוס, משום שהוא מאוד זועם נגד המלך, כאשר המלך בעצם מעמיד אותו במקום לא נוח, אז מרוב זעם הוא מגלה לו את הכל, וכמובן אוידיפוס אינו מקשיב למה שאומר טירסיאס, משום שהוא בעצם מושפע על ידי הזעם שלו, והאמת שאליה רומז הנביא כל כך קשה מנשוא, שבעצם אי אפשר להאמין לדבר כזה, כך שאנחנו רואים פה מצב פרדוקסלי שאוידיפוס כבר אמור לדעת את הכל, אבל אינו הפנים את האמת הנוראית הזאת. החלק החשוב הזה בעצם מתגלגל אישר ללא שום אינטרמצו מוזיקלי לאפיסודיון השני. אפיסודיון שני שהוא הדו-שיח של אוידיפוס עם קריאון, הגיס שלו שבעצם רוצה לעזור לכאורה למלך, אבל המלך כמובן חושד בו על מזימה, על קשירת קשר, והקשר, הקטע הזה מסתרע שכחתי שבין האפיסודיון הראשון לבין האפיסודיון השני, בכל זאת יש מקהלה, מקהלה, כן? מקהלה שכפי שאמרתי אינה מוסיפה דבר להתקדמות העלילה. אחרי כן, אפיסודיון רביעי שמעמיד את... כן, שלישי. נכון, שלישי, הדיאלוג הגורלי עם יוקסטה. אחר כך שוב אינטרמדזו לירי. אתם כבר תראו את זה ביצירה, אין לי מקום לרשום את זה. אחר כך, אפיזודיון רביעי, הגעתו של השליח מקורינטוס, שמגלה פרטים חשובים ביותר לאוידיפוס. אחר כך שוב אינטרמצו. אחר כך אפיזודיון חמישי, כאשר בעצם הרואה נותן את הוכחה המכרעת לגבי המוצא הבעייתי מאוד של אוידיפוס, אחר כך אינטרמצו לירי, אחר כך אפיסודיון שישי, מורכבת מדיווח על כל התוצאות הטרגיות של התגלות האמת הזאת, התאבדותה של יוקסטה ו... העונש שאוידיפוס מטיל על עצמו כאשר הוא נעץ בשתי הסיכות המוזהבות של יוקסטה בשתי העיניים שלו והופך לעיוור כדי לא לראות את אור השמש, כדי לא לראות את האנושות שבפניה הוא כל כך מתבייש. ואחר כך יציאה של הדמות הזאת של אוידיפוס כאשר ראו אותו במחזה כפי שהוא הוצג בפעם הראשונה באתונה ב-425 או מסביב לתאריך הזה, רואים אותו עם העיניים הדוממות, מדממות מול הקהל, כן? כמובן זאת סימולציה. חשוב לציין אגב שכל הדמויות, כולל הדמות הנשית יוקסטה, הוקשמו על ידי שחקנים זכר, כן? גברים.
כי לא היה מקובל בתרבות היוונית הקלאסית להשתמש בשחקניות, כן? הנשים היו טובות רק כדי לנגן בחליל, לא כדי לשחק על הבמה מול גברים, מה גם שהנשים לא היו יכולות אפילו לצפות במחזות האלה. המחזה כמובן הוא טקס דתי, וכאן אני רוצה להוסיף מילה על השזירה הזאת בין הקטעים המושרים לבין הקטעים המדוקלמים. הקטעים המושרים, מושרים בסוג של יוונית שלא היה כל כך ברור לצופה האתונאי בין המאה החמישית לפני הספירה. מדוע? משום שבאופן מסורתי כל האריות האלה, הדומות לאריות של האופרה, האריות היו מושרות בדיאלקט המכונה דורי. דורי, דורי, זה השם של עדה מסוימת ביוון העתיקה. אתם יודעים שביוון העתיקה היו כל מיני עדות, כל אחת עם הלהג שלה, והלהג הדורי היה שונה מאוד מהלהג האתונאי. כך ששני דברים גרמו לכך שהמקהלה לא הייתה כל כך מובנת. הדבר הראשון זה שהיה מושר. אתם יודעים שכשדבר מושר הוא לא כל כך ברור, כן? הביצוע כשיר עשוי לפעמים לשבש או לעוות את משמעות המילים. והדבר השני שגרם לאטימה מסוימת של המלל הייתה שזאת לא הייתה השפה השגרתית באתונה של התקופה. לעומת זאת, הקטעים המדוקלמים דוקלמו באתונאית ברורה, בלהג הנקרא אתי, בעצם הכוונה היא ללהג של אתונה. זאת אומרת שהדמויות הפועלות דיברו כבני אדם. באופן פרדוקסלי, הפער הזה בין הקטעים המדוקלמים בשפה השגרתית לבין הקטעים המושרים בשפה שאינה ברורה, דווקא עונה לפער אחר, שכן הדמויות הפועלות בדרך כלל בטרגדיה היוונית, עם כמה יוצאי דופן, הדמויות הפועלות באות הישר מהעולם המיתולוגי. זאת אומרת, אלה דמויות אגדיות שהציבור האתונאי בין המאה החמישית לפני הספירה, באתונה הקלאסית, מקום נאור ומתקדם, לא היה יכול להזדהות ב-100% עם דמויות הבאות מהתקופות הפרימיטיביות האלה שקשורות למיתולוגיה היוונית. זה כל ההבדל בין מיתולוגיה להיסטוריה. האתונאים בני המאה החמישית לפני הספירה היו יודעים, אני אפסיק להגיד לפני הספירה, אתם מבינים שזה לפני הספירה. האתונאים ידעו מאוד שהם התקדמו מאוד לעומת הדמויות הפראיות של המיתולוגיה היוונית שאוכלות את הילדים שלהם, ששוכבות עם האמהות שלהם. הדברים האלה היו מאוד זרים לאתונאים המתקדמים של המאה החמישית. ולמרות כל זה, הדמויות דיברו דווקא בשפה של כולם, בשפה הברורה ביותר. בעוד שהמקהלה, המורכבת מאנשים חכמים ונבונים, זקני טבי, המביעים בדרך כלל את ה-common sense, את השכל הישר, האנשים האלה דווקא מדברים בשפה לא ברורה, ולא רק שמדברים בשפה לא ברורה, אלא ששרים באותה השפה. כך שה-common sense מעוות, כבר לא מובן. לעומת זאת, הדו-שיח האלים והאגרסיבי בין דמויות שצצו מהעבר הרחוק הזה של המיתולוגיה, הדמויות האלה דווקא מדברות בלשון אנוש. אתם מבינים את הפער המוצלב הזה. מצד אחד, מה שצפוי להיות זר, הוא מוזהר, משונה, אחר, מדבר בשפה הקרובה ביותר לצופה. מצד שני, מה שקרוב ביותר לצופה, ה-common sense, השכל הישר, דווקא נשמע בשפה מוזרה, מושרת, מעוותת, משובשת. אוקיי? אז זה דבר מאוד חשוב. השזירה הזאת בין קטעים מושרים לקטעים מדוקלמים, היא בעצם מה שנותן את כל הקסם ליצירות האלה, שאוידיפוס מלך היא אולי הידועה ביותר בתולדות הספרות היוונית. כן. איפה אתה מוצא את הקשר בין הקטעים המושרים לקטעים המדוקלמים?
כשמה? כשהכהן מדבר. הכהן הוא תירסיאס, הוא הנביא, זה האפיזודיון הראשון. זה המפגש הראשון של אוידיפוס, אם קוראים לו כהן, אבל הוא בעצם, טוב, אם את רוצה הוא כהן, בסדר, הוא כהן. יש לו תפקיד דתי, הוא כהן וחוזה, נביא. תירסיאס, קוראים לו תירסיאס. אז זה לא אותו הוא. זה הפרולוגוס, פרולוגוס. פרולוגוס, כן. פרולוגוס ביוונית זה בעצם מה שבא לפני הדיבור. אבל זה הדיבור המתחיל, אם תרצו, או המבוא. האם יש עוד שאלות? האם אפשר לעבור לנקודה השנייה, החטא? למה כל זה? כן. לא, המקהלה אמורה להביע את דעתה על מה שמתרחש. דעת של נבונים וחכמים, זאת אומרת דעת של אנשים מאוד מטופשים, כן? במובן הזה שה-common sense, השכל הישר, הוא בעצם אינו מוסיף דבר. הם מגיבים למה שקורה. דוגמה, רק דוגמה, כן? כשמתברר שכנראה אוידיפוס אינו הבן של פוליבוס, אז במקום ללכת צד אחד קדימה ולהבין שאוידיפוס הוא הבן של ליוס ויוקסטה, המקהלה מעלה את ההשערה שאולי אוידיפוס הוא בן של אלים. זאת אומרת, זה סוג של דברים שהמקהלה עושה. המקהלה דומה מאוד לדעת הקהל בחברות המודרניות שלנו, כן? שמעלות כל מיני השערות. המקהלה, אני חושב שרמת התחכום של המחשבה של המקהלה דומה מאוד לרמת התחכום של אנשים שמדברים שיחת חולין בבית קפה ומפרשים את המתרחש במדינה או במדינות, כן? זה בעצם אסתטי, זה קישוט אסתטי, אבל יש לה כמובן פונקציה, כי הקהל של האתונאים במאה החמישית יכול בקלי קלות להזדהות עם ה-common sense, עם השכל הישר המטופש של המקהלה. משום שקשה מאוד להזדהות עם המשברים הפרימיטיביים של הדמויות הפועלות, המקוללות על ידי האלים, השמות בחטאים מוזרים, והסוחבות את האשמה ואת הכללה עד לכיליון ולאבדון. כן? אז אתם הבנתם את המבנה הזה השזור? אני לא אבקש מכם במבחן לפרט בפרוטרוט על כל מספר השורות העונות לשזירה הזאת. העיקרון, הדבר החשוב בנקודה הראשונה הזאת זה להבין שיש שזירה, וששני המרכיבים העיקריים של השזירה עומדים זה מול זה בקונטרסט מאוד מודגש, כאשר המקהלה מושרת, כאילו קטעי המקהלה מושרים בלעג מוזר, על ידי אנשים המביעים דבר שאינו מוסיף דבר לעלילה, בעוד שעיקר העלילה מתרחש בדיאלוג, בדו-שיח המדוקלם, כאשר הדמויות דווקא מוגבלות, שלוש פלוס שלוש. שלוש דמויות עיקריות פלוס שלוש דמויות משניות, אפילו שתפקידן חשוב מבחינת התקדמות העלילה, הן זוטרות כי שתיים מהדמויות האלה אינן אלא דמויות של עבדים. בשל כך אינן אפילו זוכות לשם. הן דמויות אלומות שם, מי שבעצם ראוי לשאת שם ולמלא תפקיד של שחקן חשוב, זה אוידיפוס, יוקסטה ותירסיאס. וקריאון עם בעצם מסתכלים על המעמד שלו, אבל מבחינת התפקיד הטרגי שלו אינו חשוב כל כך כמו יוקסטה כמובן. עוד שאלות? כן. הם האמינו באלים, אבל הם האמינו גם שהם התקדמו מאוד מאז העידן המיתולוגי שבו כל מיני זוועות היו עדיין אפשריות. הם חשבו את עצמם מפותחים יותר מאבות אבות אבות אבותיהם. כן?
אז אני עובר ברשותכם לנקודה השנייה. אחת, כן. יש לי שאלה, מה משמעות הפער הזה בין הזהויות והשפות השונות? ואיזה קטע זה? אוקיי. הקטעים המושרים על ידי המקהלה מושרים בלהג שאינו הלהג של אתונה. הקטעים המדוקלמים על ידי הדמויות מדוקלמים בשפה מאוד ברורה. וזה דווקא מוזר מאוד, כי דווקא הדמויות האלה הן אקזוטיות מבחינת היווני בין המאה החמישית, בעוד שהזקני טבי אינם אקזוטיים, כי זקנים יש בכל עידן, בכל דור ודור, יש זקנים שאומרים שטויות, כן? ולא מוסיפים דבר לעלילה. אוקיי? אני לא אוהב את המקהלות האלה, משום שמה שנשמע שם, אף על פי שחלקן מאוד יפות מבחינת היוונית, אבל מבחינת ההתקדמות הטרגית, זה תמיד מתסכל מאוד, פתאום שאתה מצפה לאיזושהי התקדמות ומשהו מעניין שיקרה, ופתאום אתה שומע את הזקנים האלה שאומרים, אוי אוי אוי, המלך המסכן, כן? אוקיי, עכשיו, נקודה שנייה, ברשותכם, החטא. מדוע כל זה? מדוע אוידיפוס עשה את מה שעשה, רצח את אביו ושכב את אמו? הרי הוא לא אשם, הוא עשה את זה משום שהוא קיבל איזושהי כללה. הכללה הזאת נובעת מהחטא של סבו של אוידיפוס, לבדקוס. וזה אנחנו לא יודעים. מישהו שהיה מסתפק בקריאת היצירה ותולו, לא היה יכול להעלות על הדעת שהכללה הזאת באה מאיזשהו חטא שביצע הסבא של אוידיפוס. אבל היוונים בני המאה החמישית ידעו את זה היטב. כי צריך להבין שהמחזות האלה הוצגו במסגרת טקס דתי שאפשר לתאר אותו כתחרות מחזות קדושים. זאת תחרות. לכן אני עונה באופן מרומז למי ששאל אותי האם היוונים במאה החמישית האמינו באלים. הם כן האמינו באלים, ומרוב כבוד להם הם קיימו את הטקסים האלה הנקראים תחרויות של מחזות כדי דווקא לכבד את האל של התיאטרון דיוניסוס, כן? שדיברתי עליו בשיעור הקודם. ובכן, התחרויות האלה היו בנויות בצורה כזאת שכל אחד מהמתחרים היה מציע שלושה מחזות. שלושה מחזות הקשורים לאותו מחזור מיתולוגי. מה שנשאר לנו מהמחזור שבתוכו משתלב המחזה אוידיפוס, זה רק המחזה אוידיפוס. אנחנו לא יודעים דבר על שני המחזות האחרים בתוך המחזור, רק את הכותרות. אנחנו יודעים שאחד מהמחזות היה נקרא לאיוס, לאיוס זה בעצם השם של האב המסכן שנרצח על ידי בנו, אביו של אוידיפוס קוראים לו לאיוס, כן? המחזה הזה עבד, אין לנו אותו יותר. אחר כך בא המחזה אוידיפוס, אוידיפוס או אודיפוס, אדיפוס, כן? אוידיפוס. אחר כך בא המחזה שבעה נגד טבי. ואל תחשבו שמדובר במחזה של אייסכילוס, שנושא את אותה הכותרת, שבעה נגד טבי. מדובר בשבעה נגד טבי פרי איתו של סופוקלס. והמחזה הזה עבד. זאת אומרת שאוידיפוס, עם כל הבעיות וכל החטאים וכל העונשים שמאפיין אותו, משתלב בין לאיוס לבין הטרגדיה השלישית הקשורה לבני אוידיפוס שבגלל אותה הכללה ניהלו מלחמה אחד בשני ובעצם נעלמו שניהם כתוצאה סופית של הכללה. אנטיגונה היא בעצם המסכנה שהייתה האחות של שני הבנים של אוידיפוס שנלחמו זה בזה.
לא, לא. בשיבה נגד טבי, כאילו, במחזור הזה אנטיגונה לא נחשבת, כן? אנטיגונה זה בעצם הסתעפות עלילתית אחרת שיכולה בעצם לעניין את אותו סופוקלס במחזור אחר. אבל במחזור הזה סופוקלס עסוק בבעיות של ליוס, של אוידיפוס ושל הבנים. שלושה דורות מקוללים. למה הם מקוללים? בגלל חטא שבוצע בדור שלפני. בדור של לבדקוס. מה עשה לבדקוס? הוא פיתה את הבן של המארח שלו. זה היה החטא שלו. על זה, כן, הוא פיתה אותו. מין פדופיליה או משהו כזה. הדבר הזה בעצם, שהוא לא, תבינו, בשביל היוונים לא הפדופיליה הייתה פוגעת, אלא החוסר, כאילו, שבירת האימון כלפי המארח. זה היה החטא, כן? ועל החטא הזה ליוס שילם, או אידיפוס שילם, והנכדים של ליוס שילמו, את תאוקלס ופולידאוקס, לא צריך לזכור את השמות שלהם עכשיו, אתם מספיק עמוסי חומר, אז פשוט תהיו מודעים שהמחזה שלנו הוא בעצם דור הביניים בין הדור של ליוס לבין הדור של הבנים של אוידיפוס. וכל זה נובע מחטא שאף אחד משלושת הדורות לא ביצע, זאת האחריות של סבא רבא, החוטא, הפדופילי, כן? אז זאת בעיה גדולה מאוד, משום שהכללה הזאת נסחבת מדור לדור וגורמת אסון אחרי אסון, כן? משום שכנראה לא תיארו את החטא. היה צריך בשלב מסוים לתאר את החטא, ואף אחד לא עשה את זה, כך שהחטא מועבר מדור לדור. סליחה? לא, כי זה חטא חמור. חטא שגורר חטא שגורר חטא שגורר חטא. וכל פעם זה אקספוננציאלי, כן? החטאים האלה משתלשלים כאשר כל חטא חמור מקודמו, כן? עד שהאלים שמים קץ להתגלגלות הזאת, בעצם אפשר להגיד שהטרגדיה של בני טבי מסתיימת עם הסיפור העגום של אנטיגונה, שלא נזכר במחזור שמעניין אותנו. אוקיי? האם זה ברור? כן. זה חטא שגורם לאנשים לחטוא בחטאים אחרים, והחטאים האחרים מתגלגלים לעוד חטאים, זה בעצם שרשרת של חטאים, כן? בגלל הכללה הראשונית שנובעת מחטא קדמון, כל דור מבצע חטא שגורר חטא מיד לאחר מכן, כך שבעצם לא יוצאים ממעגל החטאים. רק האלים יכולים לשבור את הגורליות הזאת של החטא הגורר חטא, כן? האם הדבר ברור? הסיפור של החטאים והעיקר, אוידיפוס לא חטא בעצמו, הוא בעצם גורר איזושהי גורליות שבאה מהדור של סבו בעצם. כן. לא שמעתי. הגאווה והכעס אכן מאפיינים את הדמות הזאת, אבל הם לא יכולים להיחשב חטאים. הם רק יכולים להיחשב גורמים שאיכשהו מופעלים נגד הגיבור עצמו. הגיבור בעצם, בכך שהוא כעסן, רגזן ולא רוצה לשמוע אף אחד, שותף לעונש שהוא מקבל. ואני רוצה עכשיו, ברשותכם, לעבור לנקודה השלישית, הנקודה של הגורליות. אתם מבינים שהחטא מחולל איזושהי תגובה מן הגורל, והגורליות הזאת היא ש... בעצם דנה למוות את הגיבור הטרגי.
אם אנחנו מסתכלים על השתלשלות הדברים, כמה פעמים ביצירה אנחנו רואים שהגיבור הזה נידון לפורענות מאז שהוא נולד. כך שהמסקנה הברורה היא שעדיף היה שהוא לא ייוולד לעולם. זה נאמר בפירוש בשורה 1354, כאשר נאמר, אילו, כאשר הגיבור עצמו אומר על עצמו, אילו גבעתי היה נמנע סבל כזה מיקיריי ומעצמי. אילו גבעתי. הוא בעצם מאחל בדיעבד לעצמו, הוא בעצם מתחרט על כך שלא אומת על ידי הרועה שבידיו הוא הופקד כדי למות, כן? בעצם הדמות הזאת נולדה בטעות. אוידיפוס נולד בטעות. אחר כך, עוד משהו שאפם מערב את אחריותו האישית של הגיבור, וזה דבר מאוד חשוב, משום שסופוקלס, בניגוד לקודמו אייסכילוס, אתם מכירים את אייסכילוס, כן? זה בעצם המשורר הטרגי הראשון שידוע לנו היטב, אייסכילוס, כן? אייסכילוס מציג דמויות שלגמרי פסיביות. אייסכילוס מציג בפנינו דמויות שלא יכולות לעשות דבר כדי להשתחרר מהגורליות. סופוקלס הופך את המעמד של הגיבור הטרגי מול הגורליות לגמיש יותר. אבל דווקא דרך הסדק הזה בעוצמת הגורליות, אנחנו רואים כיצד הדמות, דווקא משום שהדמות אצל סופוקלס חופשית יותר, היא דווקא מנצלת לרעה את החופש הזה, ורואים כיצד ההתעקשות של אוידיפוס היא זאת שבעצם מחמירה את המצב שלו ואת התלות שלו בגורל האכזר שמשתולל נגדו. ככל שהוא מנסה לברוח מגורלו, ככה הוא יותר חשוף להשתוללות הגורל נגדו. ככל שהוא מנסה להבהיר את מצבו, כך גם הוא נופל יותר עמוק בפח של הגורליות. אז אפשר לשאול את השאלה המטאפיזית, אולי ההתעקשות הזאת, אולי הרצון לדעת שבעצם מביא אותו לאסון מוחלט, אולי הדחפים האלה מוכתבים על ידי הגורליות, יכול להיות. אבל זה לא נאמר בפירוש. ואפשר לראות אולי ברצון של סופוקלס להעניק לגיבור הטרגי לפחות שמץ של אחריות אישית באסון שלו, אפשר לראות בזה השתקפות של תפיסה מתקדמת המאפיינת את האתונאי בין המאה החמישית. הנה, אייסכילוס אולי, ששייך לעשור הקודם, אהב להציג דמויות פסיביות שלא יכלו לעשות דבר כדי להשתחרר מהכוח של הגורליות. והנה סופוקלס מציג דמויות הרבה יותר מורכבות, שהן שותפות לאסון שמכל מקום נופל עליהם. אז זה אולי החידוש הגדול של סופוקלס. בדרך כלל מעניקים לסופוקלס שני חידושים. החידוש הראשון הוא להכניס דמות שלישית חשובה. והחידוש השני זה בעצם הדיון הזה על חופש האדם, על הברירה החופשית. האדם בעצם מוכן, בעצם ניתנת לאדם אפשרות איכשהו להיוושע מכוח הגורליות, אבל משום שזאת טרגדיה, הטרגדיה חייבת להסתיים בחירה, ודווקא רואים כיצד החופש הזה נוצל לרעה על ידי הגיבור, שהוא גם הקורבן. כן? הוא מוצג בפני הציבור האתונאי,
לא רק כגיבור, אלא כקורבן הגורליות, אבל קורבן שניתנו לו הרבה הזדמנויות דווקא למצוא את דרכו, להתפטר מהגורליות הזאת. הגורליות מכל מקום יותר חזקה, ואולי באיזון הזה, הלא כל כך שוויוני, זה לא איזון, ביחס הלא שוויוני הזה בין הגורליות לבין חופש האדם, עצם העובדה שהגורליות בעצם דוחפת את האדם לנצל לרעה את החופש שלו, אולי העובדה הזאת היא דרך להגיד שהגורליות מכל מקום חזקה יותר מהחופש, כן? אז זה יחס לא שוויוני, כן? אבל הוא מאוד מוגבל. הוא חושב שהנבואה מתייחסת ליחסיו עם פוליבוס ומאירופה. וזאת ההגבלה שלו. בתור בן אדם המהווה צעצוע בידי האלים, הוא חושב בתמימותו שהבעיה שלו היא עם פוליבוס ומאירופה. הוא מנצל לרעה מאחר והוא כבר מלך. והוא היה יכול בעצם לעשות את מה שכל המדינאים עושים, כל הפוליטיקאים עושים, יש אמיתות שלא כדאי לגלות, כן? כולם עושים את זה עד עצם היום הזה. אילו אוידיפוס היה חכם, אילו ניצל לטובה את החופש שניתן לו, הוא היה משתיק את כולם ושומע לעצות של טירסיאס ושל יוקסטה, פשוט לחנוק את הפרשה, לחסות אותה, להעלים אותה לגמרי. אבל הוא בעצם הולך עד הסוף, וזה, ההליכה הזאת עד הסוף, היא השיתוף פעולה שלו עם הגורליות המועצת אותו, המוחצת אותו, כן? זה בעצם הקטע החשוב. הטרגדיה, אתם מבינים, לא יכולה להסתיים בטוב. ברגע שזה מוצג כטרגדיה במחזור של שלושה מחזות, שכל אחד מדבר על חטא ועונש בכל דור ודור של, של המשפחה המקוללת הזאת, אין שום סיכוי שהמחזאי יעצב את החומר המיתולוגי לכיוונים סימפטיים. הוא חייב בעצם מטבע הדברים, מההגדרה של הטרגדיה כדבר שמסתיים תמיד בחירה, הוא חייב בעצם לגרום לכך ששמץ החופש שניתן לאוידיפוס ינוצל לרעה, כדי שאוידיפוס יהיה השותף של הקטסטרופה, של האסון הנוראי הפוקד אותו. כן. אוידיפוס עצמו לא היה מודע לחטא, לא היה מודע לגורליות. לא. כן, הוא בעצם עיוור לפני שהתעוור. כל עוד הוא רואה את אור השמש, הוא עיוור. הוא לא מבין שהוא בעצם שותף למנגנון הנורא המוחץ אותו. ברגע שהוא כבר נמחץ, הוא הופך לעיוור ביוזמתו האישית. הוא נעץ בסיכות המוזהבות של יוקסטה בעיניים שלו. אוקיי, האם הדברים ברורים? כן. שאלה טובה מאוד, תודה על השאלה. תתארו לעצמכם שיצירת המופת הזאת שזכתה להיחשב בין יצירות המופת שאתם לומדים, לא מצא חן בעיני הציבור העיתונאי, היו אצבעות, כן, לדעת מי המחזאי המוצלח ביותר, אף על פי שסופוקלס בדרך כלל תמיד ניצח ברוב התחרויות, בפעם הזאת, פעם מקוללת כנראה, הוא לא ניצח. הוא קיבל רק את המקום השני, זאת אומרת שהוא הובס על ידי המתחרים שלו. המחזור הזה לא מצא חן בעיני הציבור, כנראה, כן? אני מקווה שבעיניכם זה כן מוצא חן, כי זה בכל זאת מחזה מאוד מעניין, ודווקא קרוב מאוד לרגישות המודרנית שלנו. אנחנו אנשים מאוד מודרניים, ואולי אפשר להתחבר לבעיות האלה, משום שזה מוצג כמעט כמו מותחן. אולי אני אגיע לזה. אוקיי. האם אני יכול לעבור עכשיו לשאלה של תהפוכות הגורל?
הטרגדיה כבעצם מהפך גורלי, לא רק אפקט של גורליות, אלא גם מהפך גורלי. ירידה מהשיא לשפל, כן. This is a curse. He is cursed. He have no choice. This is a curse, the effect of the curse from generation to generation, okay? You cannot avoid this. It is mechanical. The Greek religion believes in the mechanical character of the curse. It's not unfounded. Excuse me? It's not unfounded. No, no. It's not a question of founded or unfounded. This is the order of the cosmos according to the ancient Greeks. The sin generates another sin, and until the gods don't put an end to this terrible concatenation of sins, there is nothing to do, only to suffer. Ken. אחר כך המחזה נגמר, אתם לא אמורים לדעת את זה. אולי בשנה הבאה אני אתן לכם מחזה אחר ששייך אגב למחזור אחר, אבל פי שהמחזה מתחיל גם באוידיפוס. כן. כן. אוקיי. אבל אוקיי. לא, לא. זה מסובך מאוד, אבל בוא נשאר בהיגיון של המחזה שלנו ושל המחזור שאליו הוא משתייך. אני לא רוצה לדבר על מחזה אחר, פרי איתו של סופוקלס, אוידיפוס בקולונוס. זה אני לא אדבר, כי זה רק יסבך את העניינים. תדעו לכם שבמחזה אחר, השייך למחזור אחר, סופוקלס חשב על כמעט happy end. כמעט. משום שהאלים בסופו של דבר התערבו. It is what I wanted to explain to you. If the gods commit themselves to put an end to this terrible concatenation of sins and punishments, then the curse can end. אז הכללה יכולה להסתיים, אבל היא לא מסתיימת במחזור שלנו. לכן אני משאיר את זה לצד. מבחינת המחזור שלנו, הכללה רק ממשיכה. כי שני יבדים של אוידיפוס בעצם מנהלים מלחמה נוראית אחד נגד השני והורגים אחד את השני. בדו-קרב מאוד טרגי, שני האויבים, שהם שני אחים, בעצם מחסלים אחד את השני. אז מבחינתנו, הכללה נמשכת, ויציאתו של אוידיפוס מהבמה עם העיניים הנעוצות, לא, פשוט לא שמה קץ להשתלשלות הנוראית הזאת של חטא עונש, חטא עונש, חטא עונש, כן? אז אני לא מדבר על ה-happy end, משום שה-happy end שייך ליצירה אחרת, מפרי איתו של סופוקלס, המשתייכת השייכת למחזור אחר. ובכן, היבט חשוב, ההיבט הרביעי, הוא הירידה הזאת של מלך למצב של מטמא את האוכלוסייה של העיר. בדת היוונית העתיקה היה מונח למושג הזה של גורם מטמא, קראו לזה מיאסמה. מיאסמה ביוונית זה בעצם טומאה. אוידיפוס הוא הטומאה. עצם הנוכחות שלו, עצם העובדה שהוא בכלל נושם, הדבר הזה חשוב ביותר, משום שאולי מה שנראה לנו בנאלי, בעצם זה מה שעניין מבחינה מוסרית את הציבור האתונאי. האפשרות הזאת שמלך חשוב, שהוא לא רק מלך, תבינו, הוא טירן, הוא רודן, זה מלך כל יכול. זה לא סתם מלך כזה נחמד כמו מלך נורווגיה או מלך שוודיה, כן? זה רודן מאוד מאוד חצוף, מאוד מאוד אגרסיבי. האיש הזה שגם מוצג כמישהו שפעם הציל את העיר,
מידי הספינקס שאיימה על התושבים, על האוכלוסייה, על ידי זה שהוא ניחש את החידה של הספינקס, וזה הוזכר לפחות פעמיים ביצירה, אוידיפוס הציל את טבי מהמפלצת הזאת, הספינקס, כן? ובכן, הוא זכה לגדולה, הוא מאוד פופולרי, המקהלה המורכבת מזקני העיר מאוד מעריצה את אוידיפוס, ולא מחמיצה הזדמנות כדי להביע את ההערצה העמוקה הזאת, את אסירות התודה, את רגשי התודה, למישהו שפעם הציל את העיר, ובכך קיבל את המלוכה, את הרודנות, את התואר טירנוס. אוקיי? עכשיו, מה שחשוב הוא שהירידה הזאת מהשיא מוצגת כאחד מהדברים של המקהלה דווקא. המקהלה שאני לא כל כך אוהב, לפעמים מביעה דברים בכל זאת די מעניינים, כמו הקנאה הזאת על כך שהאושר אינו קיים, שאין דבר איתן בחיי העולם הזה, גם לא בחיי העולם הבא מבחינת היוונים, ושהבן אדם ש... נחשב מאושר בעצם אינו מאושר, משום שהאושר שלו אינו אלא מרית עין. הדבר הזה מובע בפירוש בין שורות 1186 לשורות 1222. אז תחשבו טיפה על דוגמאות מאוד קרובות לאופקים שלנו. למשל, נשיא של מדינה ים תיכונית או מזרח תיכונית שהיה נשיא המדינה, אמנם זה לא התפקיד החשוב ביותר במדינה האי, אבל בכל זאת תפקיד חשוב שפתאום אמור להירכב 7 שנים בכלא. זה גם כן סוג של ירידה מהגדולה. או מישהו שהיו לו כל הסיכויים להיבחר כנשיא של מדינה אירופית מסוימת, ובגלל איזושהי פרשה עגומה, אינו עושה דבר ומחכה לעוד פרשיות שבטח תרדופנה אחריו. זאת אומרת שעד עכשיו דעת הקהל, זאת אומרת זקני טבי או המחכים אותם, הם יכולים גם להיות אנשים צעירים, לא חייבים להיות זקנים, כן? איכשהו מתעניינים, פותחים בקדחתנות את העיתונים או קוראים באינטרנט את מה שמצפה לנשיא של המדינה ההוא או למישהו שהוא כמעט הפך להיות נשיא של המדינה האירופית שהזכרתי. המהפך הזה מגדולת המלך למעמד המקולל של טומאה, כי אין דרך אחרת לתרגם את מיאסמה. האיש הזה הפך לטומאה. הוא אפילו לא מטמא, הוא טומאה בהגדרתו, כן? זה דבר נוראי, וזה דבר שהוא כמובן מלווה במה שאריסטו, התיאורטיקן של הסוגה הטרגית, קרא לו קטרסיס, התהרות. ברגע שאתה רואה את האסון מוצג בפניך בצורה זמלית על ידי שחקנים שמשחקים, זאת לא אמת, ברגע הזאת החרדה שלך מול האפשרות לתהפוכות כאלה איכשהו יכולה להיטהר על ידי הרגש העז שנוצר מהמחזה. המחזה בעצם מעורר שני רגשות, הרחמים והפחד, ושני הרגשות האלה הם המרכיבים של ההתארות הזאת, הקטרסיס היוונית, כן? אז אולי זה בעצם מה שקשור לתהפוכה, למהפך הדרמטי הזה משיא הגדולה לשפל המדרגה, למצב של, הייתי קורא למצב הזה, אינפרה אנושי. אוידיפוס בעצם מופיע פתאום כמפלצת. אמנם הוא הרג את המפלצת, את הספינקס, אבל בסופו של דבר כשמתגלה לו וכשמתגלה לתושבי העיר שהוא שכב את אמו והוליד בנים שהם גם האחים שלו, הוא מאבד את צורת אנוש, הוא הופך בעצמו למפלצת, מפלצת מתמת, ואז בעצם הדבר הזה
הוא כנראה היווה דבר מאוד חשוב בעיני הציבור דאז, התודעה שאפילו המלכים יכולים לרדת לשפל המדרגה. זה ההפך מסיפור הוליוודיאני. הסיפור הוליוודיאני מציג בפנינו איזשהו ילד, למשל, שהוא מסכן מאוד ועני, וכולם מרביצים עליו, ובסופו של דבר הוא הופך למלך, כן? זה סיפור הוליוודיאני בגדול. אז הטרגדיה היוונית, הוא עושה בדיוק את ההפך, הכל מסתיים בכי רע. המלך העצום והכל יכול הופך להיות איזושהי אינפקציה בשביל העיר שלו. אוקיי. כן. קתרסיס. ביוונית טובה הוא נקרא קתרסיס. כן. אנחנו הם, היוונים שצפו במחזה. כן. כל העניין הזה של המהפך נועד לחולל אצל הצופים, שזה יכול להיות אתם או יוונים דאז, את הרגשות העזים האלה, כן? הרגשות העזים האלה משחררים את האדם מהחרדה שלו, כן? כנראה שהקתרסיס במובן היווני היה דבר עוד יותר עצום, משום שהוא השתייך לטקס דתי בכל זאת. אז זה לא סתם תענוג או אולי איזושהי תרפיה שאנחנו מקבלים כשאנחנו רואים סרט אימה. זה הרבה יותר עמוק. זה כנראה משהו שמשחרר את הקולקטיב האתונאי דאז מהחרדות הקולקטיביות שלו. אילו היה לי זמן, הייתי אומר לכם שיש גם איזשהו משהו הקשור למושג הרודנות, אבל כנראה לא יהיה לנו זמן. כי יש הרבה שאלות. עוד שאלות? התארות. התארות. כן. הוא לא היה יכול להיות גיבור של מחזה טרגי. כי כדי להיות גיבור של מחזה טרגי צריך להיות בן אדם חשוב. כן? כמובן ש... התפיסה היוונית היא תפיסה מאוד לא שוויונית. זאת חברה שיודעת את העבדות, זאת חברה שמעמידה את, כאילו, שמייחסת חשיבות עליונה למעמד האצילים. אפילו באתונה הדמוקרטית עדיין היו אצילים, וזה דבר שבא לידי ביטוי ביתר שאת בטרגדיה היוונית. הפערים החברתיים בין האצולה, בעצם היחידה שיכולה לגלם תפקידים חשובים במחזה, לבין כל מי שאינו אציל. אוקיי. משהו שהוא חשוב לא פחות, הנקודה החמישית, האורקלים, הנבואות. הטרגדיה הזאת מסתובבת הרבה סביב המושג הזה של הנבואות. האורקלים של האל אפולו שניתנים בעיר הקדושה דלפי. דלפי, הנמצאת, אגב, לא כל כך רחוק מטבי. כן? אגב, יום אחד נסעתי ברכבת ופתאום אני רואה ביוון, כן? אני רואה את השם של העיר טבי. עיר קטנטונת בימינו, כן? כאשר בעצם הגיבורים של סופוקלס מדברים על טבי כעיר אדירה, זה כמובן מאוד רחוק מהמציאות של היום. טבי כיום היא סתם עיירה קטנטונת איפשהו במרכז יוון, אבל לא רחוק מהעיירה הקטנטונת הזאת נמצא האתר הארכיאולוגי של דלפי, המקום הקדוש ביותר בעולם היווני, שבו האל של הנבואה, דיבר אל הבריות. והמקום הזה הוזכר לפחות שלוש פעמים ביצירה. פעם אחת בתחילת היצירה, כאשר קריאון חוזר מדלפי עם הבשורה שהוא קיבל מפי האל, שצריך לטהר את העיר מהטומאה שלה, כאשר אנחנו עוד לא יודעים שהטומאה היא אודיפוס. כן? אז יש פה דבר מאוד חשוב, שהעלילה נפתחת דווקא בחזרתו של קריאון מהמקום הקדוש ביותר בעולם היווני, המקום שבו מתקבלת האמת. אמנם בדרכים עקלקלות, אבל אמת בכל זאת.
אחר כך, בפלשבק של יוקסטה, יוקסטה מספרת את כל הסיפור של המשפחה לאוידיפוס, היא מדברת על כך שליוס עדיין לא מזוהה עם אביו של אוידיפוס, רצה בכל מחיר להוליד ילדים, והתעקש, והלך לדלפי, או יותר נכון, קיבל מדלפי את הבשורה, את הנבואה, שאילו יוליד ילד, הילד הזה יגרום לאסונות. בשורה 711. פעם ניבו לליוס, לא אוכל לומר שפויבוס בעצמו, פויבוס זה השם הנרדף לשמו של אפולון. לא אוכל לומר שפויבוס בעצמו, אלא רק משרתיו, ניבו שגורלו נגזר למות מזרוע בנו, שיוולד לנו ממנו, ממני וממנו. כן? גורלו נגזר למות מזרוע בנו. ההמשך לא נאמר, אבל, זאת אומרת, החטא השני, אבל יש פה דבר שגם כן מקרב את המחזה הזה לעולם של האורקלים, האורקלים של אפולון, אל הנבואה. ובסוף, לא בסוף, במרכז העלילה, אוידיפוס עצמו מוצג כמי שהלך לשאול על גורלו מפי האל אפולו, כאשר הוא בעצמו עלה לרגל למקום הקדוש הזה כדי לקבל רמזים לגבי מוצאו, אחרי שנרמז לו על ידי האיש השיקור בקורינטוס, שהוא בן מזויף לאביו. אז מה מספר אוידיפוס עצמו ליוקסטה? בשורה 787, בלי ידיעת אוריי, כמובן לא אוריו, אלא אוריו המאמצים, בלי ידיעת אוריי הלכתי לפיתו. פיתו הוא גם שם נרדף, לא לאפולו, אלא למקום שבו ניתנת הנבואה, פיתו. בלי ידיעת אוריי הלכתי לפיתו, ופויבוס לא כיבד אותי במענה לשאלה שלשמה באתי, אך ניבא זוועות מסוג אחר, גורל מר ונורא, שאת אמי אני עתיד לבעול, לחשוף לעין אנוש פרי בטן מעורר סלידה, וגם לרצוח את אבי ומולידי. זאת אומרת ששלוש פעמים ביצירה יש לנו אזכור מאוד חשוב דווקא למקום הקדוש הזה שבו האל נותן את הנבואה שלו, אבל שלוש הפעמים האלה הם, חוץ, אולי לא, הפעם הראשונה היא בעצם די ברורה, צריך להיפטר מהטומאה, אבל שתי הפעמים האחרות לא כל כך ברורות, ודווקא זה נובע מזה שהאל אף פעם לא מדבר ישר, האל הזה בעצם חונה לוקסיאס על ידי היוונים, לוקסיאס זה מונח יווני שאפשר לתרגם אותו כאלכסוני. האל הזה אינו מדבר ישירות, הוא מדבר באלכסון, באופן עקלקל. זה אל בעצם מטעה. הנבואות של האל אפולו מטעות מאוד. והן מטעות את הבריות כל כך, שהבריות באופן תת מודע, באופן לא מכוון, אומרות דברים שמעוררים כמעט חיוך אצל הצופים. כשבתחילת העלילה נודע, מספרים לאוידיפוס של ליוס נרצח, מה אומר אוידיפוס בשורה 105? אוגד לי הדבר, הרי לא ראיתיו את הליוס, כן? זה מאוד מעניין לראות דווקא את האירוניה הזאת של איש שחושב שהוא יודע את הכל על גורלו. או בשורה 264-266, מטעם זה, כאשר אוידיפוס רוצה להציג את עצמו כמציל העיר ורוצה לפתוח בחקירה בצורה מאוד מאוד נחרצת ורוצה לשחק את התפקיד של מציל העיר בפעם השנייה, הוא אומר, מטעם זה כאילו הוא היה אבי, אצא לעזרתו ובכל האמצעים
אחקור ואחפש את זה אשר הרג, כאילו הוא היה אבי. אתם מבינים את האירוניה, התמונה באמירה הזאת, כאילו היה אבי, כאשר מדובר כמובן דווקא באביו. זה דבר שמאוד קשור לאמונה יוונית באמביוולנטיות של השיח האנושי. לא רק שהשיח האנושי אמביוולנטי יכול להתפרש בשני צדדים, אלא גם שהאל עצמו, כשהוא מדבר לבני האדם, אינו מדבר בצורה פחות אמביוולנטית. אני מזכיר לכם שהמוטיב הזה של האמביוולנטיות, האמביוולנטיות הכרוכה בשיח האנושי ולפעמים גם האלוהי, גם כן מופיע בכל הנוגע לספינקס. מה היה התפקיד של הספינקס? היא נעמדה בשערי טבי והייתה שואלת שאלות בצורה של חידה לבאים ולהולכים, ומי שלא היה מפענח את החידה נטרף על ידי הספינקס. אז אתם רואים פה שלוש פעמים את החשיבות של המוטיב הזה של האמביוולנטיות. גם בני אדם, גם האלים, משתמשים בשיח כדי לעטות אחד את השני. ואולי כדאי, דווקא במסגרת הזאת, להזכיר את מה שאמרה במידה של אירוניה אמביוולנטית, אירוניה לא מכוונת, אירוניה לעינינו, אבל לא אירוניה מבחינת יוקסטה עצמה, כאשר היא אומרת לאוידיפוס כדי להרגיע אותו, דבר מאוד חזק, הייתי אומר, 991, הרי גברים רבים שכבו כבר עם אמם בחלומותיהם, כן? דבר, השורה הזאת, שורה וחצי בעצם, היא הבסיס לכל הרעיון של פרויד לקרוא לקשר קצת יותר מדי חזק בין בן ואם, תסביך אדיפוס, כן? אבל האיש הזה שדיברתי עליו בשיעור הקודם, ורנו, הצרפתי החכם, ורנו, כתב מאמר שדווקא הוזכר בקומפילציה של הרולד בלום, שנתתי בביבליוגרפיה, שכרגע העליתי למודל, הוא הכתיר את מאמרו על אדיפוס, בצורה מאוד מעניינת, במקור הצרפתי, אדיפוס ללא תסביך. בעיני ורנו, הטרגדיה בכלל לא מדברת על הקשר האינצסטואזי בין אב, בין אם לבן. הטרגדיה הזאת היא מדברת בראש ובראשונה על האירוניה של השיח, על האפשרות לפרש את אותה האמירה בשני דרכים שונות, על האמביוולנטיות של השיח האלוהי, על האפשרות לפענח את השיח האנושי בשתי פנים. האם הדבר הזה ברור? זאת אומרת שהבעיה או התסביך של אדיפוס זה לא כל כך האהבה שלו את אמו, אלא חוסר היכולת להבין את גורלו, ואולי גם להבין את הפשר של מה שנאמר לו. כן? הרי טירסיאס אומר לו פעמיים, באפיסודיון הראשון, הוא אומר לו פעמיים בפירוש, את מהות הבעיה שלו ואת כל הקשור למוצא הבעייתי שלו, והוא פשוט לא שומע. אז זה דבר מאוד מעניין. חוסר התקשורת בין האלים לאנשים, וגם בין האנשים לבין עצמם. האם הדבר הזה ברור? אוקיי. מותחן. הגעתי לקטע של המותחן. אנחנו מכירים טוב מאוד את הסוגה הספרותית או הקולנועית הזאת, ואתם יודעים שבמותחן יש בעיה שהרוצח עדיין פועל, כן? מה שמאפיין את המותחן לעומת הרומנים הבלשיים הקלאסיים, הוא שהרוצח עלול לרצוח שנית. כאן בעצם יש לנו כמה מהמרכיבים של המותחן, אבל לא כולם.
אולי זה יותר דומה לרומן בלשי נוסח אגת הקריסטי. כאשר אנחנו רואים למשל שכמה גרסאות חילופיות מועלות. הגרסה הראשונית היא שלאיוס נרצח על ידי שודדים ולא על ידי איש אחד. הגרסה האמיתית פתאום מופיעה יותר מאוחר, כאשר באופן שמזכיר את הפלאשבקים של הסרטים הבלשיים. אתם מכירים את הטכניקה הקולנועית הזאת שפתאום בשלב מסוים אנחנו רואים את שחזור הפשע בקצב מואץ טיפה. ואני אומר לכם שמה שקורה ב-771, בין שורות 771-813, זה דומה מאוד לשחזור העלילה, למה שקורה כאשר הנאשם מתוודה מול החוקרים שהוא ביצע את המעשה. תשמעו למשל את הוידוי של אוידיפוס מול יוקסטה בשורה 800. וידוי מאוד פתטי, שלפניו פתאום הוא, כאילו בתחילת הוידוי הוא אומר, שמעי אישה את האמת. שמי אישה את האמת, כן? עכשיו אני אגיד לך את האמת, את הגרסה הנכונה. לא הגרסה המזויפת שלפיה לאיוס נהרג על ידי חבורה של שודדים, אלא האמת היא שבהתקרבי אל אותו צומת של שלוש דרכים, נתקלתי בחרוז ובמרכבה אשר משכו סייחים, ישב אדם כפי שתיארת. זה שצעד בראש והזקן עצמו, רצו לדחוק אותי בכוח מן הדרך, ואז מתוך חמה על שדחף אותי, הלמתי ברכב. כשהזקן ראה זאת, חיכר שאעבור, ומעל המרכבה הצליף על קודקודי בשוט כפול הקצים, אך בתמורה שילם כפליים, כי מיד ספג מכה מן המקל שבידי, והתגלגל על מרפקתו, מפרקתו, מתוך החרב. ואז הרגתי את כולם. כן? זה ממש נשמע כמו ברומנים הבלשיים או בסרטים הבלשיים, כאשר הנאשם כבר נידח לקיר, ואז הוא מגלה, כן, הרגתי את כולם. הוא חושב שבזה הוא פותר את הבעיה ושהוא יוצא ידי חובתו ושבזה הסתיים הפרשה, כי הוא חושב כמו נראה שהוא מספיק עצום כדי איכשהו להעלים את הפרשה. הוא לא מבין שגילוי הסוד הראשון הזה מביא אותו אוטומטית לגילוי הסוד השני. אבל מה שמעניין אותנו מבחינת השאלה האם זה מותחן או לא, זה שכמו ברומנים הבלשיים ולפעמים כמו במותחנים, אנחנו רואים שתי גרסאות, אחת כזבת ואחת אמיתית. עוד משהו שמאוד מזכיר את המותחן, זה כאילו מותחן שהוא עבר לסוגה אחרת, לסוגה של הטרגדיה, העניין של הראייה. בשורה 1032 נאמר בפירוש שהאיש הזה הוא בעצם עם רגליים, שהרגליים של אוידיפוס יכולות למסור עדות על כך. על כך, זאת אומרת שהוא נמסר בתור תינוק לרועה שהיה אמור להרוג אותו, ושבמקום להרוג אותו מסרו אותו לאיש אחר, אבל לפני שהרגו אותו נקבו את הרגליים שלו כדי להעביר שם חבל, ועד בעצם היום הזה בעצם רגליו של אוידיפוס נפוחות. אפילו השם שלו היווני אוידיפוס, אוידי זה מנופח, פוס זה רגל, זה בעצם איש שמופיע על הבמה כמנופח רגליים. והשם הזה בעצם מזכיר את הראיה. הראיה היא לא מטילה, היא לא מטירה ספק לגבי הזהות של התינוק האסופי הזה שהופקר בכוונה, כאילו, בכוונה להמית אותו, והמלך הגדול הזה ששולט בטבי. הוא בעצם
מנופח הרגליים, כאשר ניפוח הרגליים הזה מעיד על הזהות הזאת. כמו ברומנים הבלשיים, כאשר פתאום מגלים איזשהו טאטו. טאטו על הכתף של הנאשם, כן? זה אתה, משום שיש לך את הטאטו הזה. או יש לך את השרשרת או משהו כזה, ראיה. ראיה פיזית שיכולה להעיד על כך שהוא הרוצח, כן? אז כאן בעצם מדובר בראיה שכולם מכירים כבר אותה, משום שזה כבר חרוט בשמו של הגיבור. אוידיפוס מנופח הרגליים. למה מנופח הרגליים? כי העבירו חבל בחורים שנקבו ברגליים שלו כשהוא היה ילד קטן. מין צלקת כזאת, צלקת של הגורל. אבל כאן בעצם מסתיים הדמיון, בהכרח מסתכם הדמיון בין המותחן לבין הטרגדיה, משום שבניגוד למה שקורה במותחן, אין לנו שום דבר חדש לגלות, לא לנו, ועל אחד עד כמה וכמה, לא לציבור האתונאי. כולם יודעים שאודיפוס, הרג את אביו ושכב עם אמו. זאת אומרת שכל המצב של אי-ודאות של הבלש ששמו אודיפוס, שרוצה לגלות דברים, כל זה בעצם זה רק מבחינת אודיפוס עצמו. אנחנו כבר יודעים את הסוף, וזה בעצם הבדל ענק, משום שכל האפקט של, כאילו כל התענוג שמביא הרומן הבלשי, כן? התענוג, מהו התענוג הזה? זה בעצם לנסות להבין מי הוא השם. אתם יודעים שזה בעצם מה שעושה את הרומנים האלה כל כך פופולריים. כל אחד מנסה להבין מי ביצע את המעשה, מי הוא השם. אנחנו כבר לא יכולים להיענות מהתענוג הזה, כי אנחנו מכירים. מי בעיניכם לא מכיר את הסיפור של אוידיפוס? הוא סיפור ידוע. כך שיש לנו פה דבר שמבדיל בין רומן בלשי נוסח ימינו לבין הטרגדיה הזאת, כאשר בעצם כאן אנחנו רואים שהבלש והאשם הם בן אדם אחד, ורק הוא לא יודע את מה שכולם יודעים. כמובן שהמקהלה של זקני טבי גם לא יודעת, אבל תבינו שמהר מאוד יוקסטה כן יודעת, טירסיאס יודע מראש, ולאט לאט בעצם, לא לאט לאט, די מהר, חיש מהר, אפשר להגיד שאוידיפוס הוא היחיד שלא מבין את גורלו. הוא בעצם בלש, אך חוקר את עצמו מבלי לדעת שהאשם אינו אלא עצמו. אז לא כל כך מותחן, לא כל כך רומן בלשי, משום שהסיפור ידוע מראש. אז מה זה בעצם? זה סיפור, שאלות לגבי הסיפור הזה של הרומן הבלשי או המותחן? כן? לא? אני עובר במהירות עשי לשאלה הבאה, שהיא העניין של ההכרה. ההכרה כדבר לא פחות חשוב החידה, גילוי האמת, על ידי איזשהו בלש שהוא גם הנאשם. זה מעניין, אגב. תנסו פעם לכתוב איזשהו סיפור, כאשר הבלש חוקר איזושהי פרשה, פתאום מתגלה לו שהוא שביצע את המעשה. זה יהיה טוב, לא? אבל לציבור שלא יודע את הסיפור של אוידיפוס, כי זה יותר מדי מזכיר, אז תזייפו את העובדות, כן? כדי שלא יעלה על הדעת שמדובר באיזשהו חיקוי של העלילה המוזרה של אוידיפוס, כאשר הבלש הוא גם הנחקר. הוא חוקר את עצמו בעצם. עכשיו, בעניין ההכרה, שאריסטו גם כן הזכיר אותה בספר שלו על הטרגדיה, הפויטיקה, פויטיקה, פואטיקה בברברית, ובכן, כן, היוונית היא לא ברברית, כל שפה אחרת היא ברברית, כן? ביוונית אומרים פויטיקה, כן? פויטיקה טקנה. בברברית אומרים פואטיקה, אוקיי? ובכן, ההכרה היא הדרגתית. היא, אפשר לחלק אותה לארבעה שלבים, וההכרה הזאת מאוד מעניינת. קודם כל, אוידיפוס מכיר בעובדה שהוא ילד אסופי. שהוא אכן הבן המזויף לפוליבוס איש קורינטוס, מלך קורינטוס בעצם.
כן? אז זה דבר מאוד חשוב. להגיע לתודעה הזאת שילד אינו הילד הביולוגי של הוריו, אלא ילד הסופי, זה כבר חלק מהכרה. בדרך כלל, ברוב המחזות היווניים, ובעיקר בקומדיות, הסיפור הזה של ילד הסופי הוא הפוך. ילד שכולם חושבים שהוא הסופי מתגלה כבן של בן אדם חשוב. כאן בעצם האיש החשוב מבין שאולי הוא ילד הסופי. כיוון הפוך של הכרות נורמליות. ההכרות הנורמליות בדרך כלל משדרגות את מי שמוכר כבן של מישהו חשוב. אז הוא מקבל את הירושה, הוא הופך למלך, אני יודע מה, כן? סליחה? אוליבר טוויסט. כאן יש לנו הכרה שלילית המדרדרת את הגורל של האדם. כן, הוא ילד הסופי. ודווקא מעניין שאוידיפוס מייחס את התגובה של יוקסטה, שלא רוצה לגלות לו את הדבר, ומציעה לו לעצור בחקירה, הוא מפרש את זה כסנוביות, כיחסנות של אישה שפתאום מרגישה שלא בנוח, משום שבעלה אומנם מלך, אבל ממוצא לא כל כך מכובד. השלב השני בהכרה הוא בעצם ההבנה שהבן הסופי הוא לא סתם בן הסופי, הוא בן הסופי של מלך אחר. הוא לא הבן של מלך קורינתוס, כפי שהוא חשב במשך כל ילדותו או נעוריו, הוא הבן של מלך אחר. אבל כאן הבעיה היא שהמלך הזה נרצח, ומסתבר שהוא נרצח דווקא על ידי בנו. השלב, שזה בעצם החלק השלישי, השלב השלישי של ההכרה. השלב הראשון, ילד הסופי, שלב שני, ילד של מלך אחר, שלב שלישי, של מלך שהוא הרג במו ידיו. והשלב הרביעי הוא הקריטי ביותר. הדברים היו יכולים להסתיים בשלב השלישי, אבל למרבה הצער נאלץ אוידיפוס, או יותר נכון, הכריח את עצמו לגלות את הצעד הרביעי והאחרון, האולטימטיבי, הגורלי, הטרגי, שהוא בעצם שכב עם אמו והוליד בנים שהם האחים שלו. אז מכל התהליך הזה של הכרה שלילית, לא הכרה משדרגת, אלא הכרה מדרדרת, הכרה מרובעת ומדרדרת, אפשר להסיק מסקנה שעדיף היה אולי, אני לא מדבר אפילו על העובדה שעדיף היה לאוידיפוס בכלל לא להיוולד. בוא נניח שהוא נולד ושצריך בכל זאת לנהל את הגורל הזה, עדיף היה לא לדעת. וההתעקשות שלו לדעת בכל זאת, הופכת באופן פרדוקסלי את אוידיפוס לגיבור, משום שבאופק הקוגניטיבי של אתונה במאה החמישית, תאמינו לי שעדיף היה, זאת אומרת, הדעת, דעת הקהל והתפיסה הנורמטיבית באותה תקופה, הייתה שהידע עדיף על הבורות. עכשיו, אוידיפוס שמתעקש להכיר את האמת ולוקח את האחריות על כך ומוכן לשלם את המחיר הכבד ביותר על גילוי האמת, יכול להיחשב בעיני הקהל דאז ואולי בעיני הקהל שלנו כגיבור הידע. יש סוגי דברים שלא כדאי לדעת, אבל זאת תהיה מוגות לב לוותר על התגלות שלהם, על הגילוי שלהם, והוא בכל זאת ממשיך בדרך. אפשר להחשיב את אוידיפוס קורבן של הרצון לדעת. ויש משהו שאולי מאשש את הקריאה הזאת. מה קורה בסוף? אוידיפוס נועץ במו ידיו, בשתי הסיכות המוזהבות שהוא תלש מהסמלה של אמו ורעייתו התלויה והמתנדנדת, הוא תלש מהגופה את שתי הסיכות המוזהבות האלה, נעץ בהן בעיניים והפך
עיוור. דבר שישווה אותו אוטומטית לתירסיאס. ברגע שהאיש הזה התעוור, הוא בעצם מתקרב למעמד של תירסיאס, העיוור היודע את הכל. כן? כן, אבל מאחר והוא נכנס למנגנון הזה של החיפוש אחרי האמת, הוא הולך עד הסוף. תאמינו לי שהוא יכול היה לעצור, כאשר הוא הבין שליוס לא נרצח על ידי שודדים, אלא על ידי אדם יחיד. כאשר הוא הבין שהוא בעצמו ביצע את הרצח הזה, הוא יכול היה, כפי שהוא הודה בעצמו בשורה 800 ליוקסטה, הוא יכול היה איכשהו להעלים את הפרשה ואולי למצוא דרך אלטרנטיבית, אולי לברוח מהעיר כדי לשחרר את העיר מנוכחותו. אבל הוא רוצה לדעת עד הסוף מי הוא, מה קורה, ובזה אפשר להחשיב אותו קורבן של רצונו האז, לדעת את האמת, אפילו את האמת המרה, אפילו את האמת הלא נוחה. בעיני ציבור סחלטן, אמנם ציבור דתי, אבל בכל זאת סחלטן, רציונליסטי, כמו הציבור של אתונה במאה החמישית, סוף המאה החמישית לפני הספירה, ציבור נאור, השאיפה הזאת לגילוי האמת היא דבר חיובי. ולא משנה שהאמת הזאת היא דווקא מלכלכת את הגיבור. אבל הגיבור לוקח את האחריות, הוא מתעבר, הוא מגלה, הוא מגלה את עצמו מהעיר, הוא בורח מהעיר. אתם פטורים מהסוגיה של טירנוס, אבל תדעו לכם, זה לא יהיה במבחן, אבל ידע כזה כללי, שטירנוס ביוונית זה השם של מלך שאינו מלך לגיטימי. וכאן אתם יכולים לראות את הרמז, אוידיפוס, אמנם בן מלך, אבל אף אחד לא יודע שהוא בן מלך, הוא קיבל את המלוכה בתור מי שהרג את הספינקס, קיבל את הטירניה וניצל אותה לרעה, בעיקר ביחסיו עם קריאון, שהוא מחשיב יריב פוליטי ורוצה להגלות אותו ורוצה להרוג אותו. זה בעצם, זאת ביקורת נגד גוזמה בניצול הכוח הפוליטי, שבאתונה הדמוקרטית של 429 או מסביב, 25-29, הנושא הזה היה רגיש ביותר, משום שבאותה תקופה אתונה הייתה במלחמה נגד מעצמה רודנית, שלטון מאוד שתלטני, ספרטה, לקדיימון. כן? אנחנו כבר בשלבים הראשונים של המלחמה הזאת שבמהלכה אתונה, העיר, המדינה הדמוקרטית, נלחמה בספרטה, המדינה הרודנית. אז יש פה רמז לכך שהרודנים, הטירנים, בעצם סופם מר. אני כבר העליתי למודל את היצירה הבאה, המשתה מאת אפלטון. אתם... סליחה? זה אמור להיפתח. אני שמתי את עצמי, אתם מכירים את השיטה, אני שמתי את עצמי בתפקיד של סטודנט, פתחתי את זה. אוקיי, בואו ננסה.